לא ישנתי 48 שעות. בטח שאתה יכול להצטרף פיל ורוד. מלאווח. נכון, יש בורקס, שום משולש, זה גבינה, שום מרובה, תפוח אדמה. למה? אם אני אקח משולש, ישים בו תפוח אדמה, מה יקרה? אפשר לחמות לצון במאפייה. זה יעשה אנדרלמוסיה. כאוס. אנשים יבואו. אנשים יבואו. אוי, לא. אוי. אנדרלמוסיה. כאוס. בן אדם בנוגס. מצפה לגבינה. יש תפוח אדמה בפנים. כולו מבולבל. או לחילופין, בן אדם בא, נוגס. מצפה לתפוח אדמה. לפני יש גבינה. חרב עליו עולמו. הוא שונא גבינה. בגלל זה הוא לקח בורקס מרובה. פתאום גבינה. לא מרגיש טוב.